כאבים. הכל מתחיל כשיש לנו בעיה במפרק מסוים. יכול להיות שזה כתוצאה מהליכה לא נכונה, נעה לא נכונה, או כל דבר, אפילו אם הוא ממש קטן. זה המפרק עם הבעיה. זה יכול להיות בברך, בירך, בחוליות עמוד השדרה, וכל מפרק אחר בגוף, לא משנה. ברגע שהגוף מזהה את הבעיה, הוא רוצה להטריע על הבעיה, ויוצר תגובה טבעית של קיבוץ השריר שמחובר לאותו מפרק. זה המפרק עם הבעיה, השריר שמחובר אליו מתכווץ. הקיבוץ הזה הוא מה שיוצר את הכאב, וזה בעצם המקור לכאבים. השריר המכווץ הוא המקור לכאבים, וזה מוכח וידוע גם ברפואה המודרנית, ואת זה גם חלק מהמטפלים והמאמנים מבינים. אבל זה ממש לא הכל, זה רק חצי מהבעיה. והסיבה שהם לא מצליחים להביא לפתרון אמיתי שמחזיק לאורך זמן, הוא שהם מפספסים את מה שקורה לאחר מכן בגוף. תביני, הגוף שלנו מורכב מזוגות, שתי שרירי ברכיים, שתי שרירי כתפיים, שתי שרירי גב וכן הלאה. ובמצב תקין יש איזון בין השניים. אבל במצב ששריר אחד יתכווץ, מה קרה לשריר השני? הוא יתארך. הגוף בעצם מפצה על הקיבוץ של שריר אחד על ידי הערכה של השריר הנגדי לו. מה שיוצר מצב של חוסר איזון ויציבה בגוף. וזו גם הסיבה שיש לך צד אחד שכואב יותר מהצד השני. וחוסר האיזון זה מה שלא מאפשר לשום אימון או טיפול רגיל להפסיק את הכאב. ויותר גרוע, הם רק מחזקים את הכאב ומחמירים את הבעיה. כן, בגלל זה שום דבר שניצית עד היום לא באמת עבד. והדרך היחידה להיפטר מהכאבים זה להחזיר את השרירים ואת הגוף לאיזון. בלי זה אין שום סיכוי להיפטר מהם. וממש אפשר להוכיח ולבדוק האם גם לך יש בעיה של חוסר איזון בגוף. כן, להוכיח ב100% ממש עכשיו. בואי נעשה ניסוי קטן שיוכיח את זה. אני אחלק את הניסוי הזה לשתי קבוצות. קבוצה אחת עם כאבים בגב תחתון, קבוצה שנייה עם כאבי שכמות. אם יש לך כאבים בגב, אני רוצה שתשכבי על הגב ותרימי את שתי הרגליים באוויר, ותבדקי אם יש לך רגל אחת שיותר ארוכה מהרגל השנייה. אם יש לך כאבים בשכמות, אני רוצה שתעמדי מול המראה, תרפי את השכמות ותראי אם יש לך כתף אחת שיותר גבוהה מהכתף השנייה. תעצרי את הסרטון ותבדקי, את תהיי בשוק. הצלחת לראות את ההבדלים? מדהים, נכון? הסיבה שזה קורה היא כי השרירים בגוף שלך לא מאוזנים. שריר אחד ארוך בזמן שהשריר השני קצר, ועד שלא תחזירי את האיזון לגוף, כל אימון, טיפול או תרופה שתעשי עלול להחמיר את המצב ואת הכאבים. ועכשיו כשאת מבינה שהבעיה האמיתית היא חוסר איזון בגוף, אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם אימון כוח, בעצם אימון של קיבוץ שרירים, כמו שחייה, אימוני סטודיו, הליכות או משקולות, יכולים לעזור להיפטר מהכאבים? כמובן שלא, אימון כוח רק מכווץ עוד יותר את השריר המכווץ, ומרחיק אותך מאיזון יותר ויותר, ורק מחמיר את הכאב לאורך זמן. רגע, ואימון מתיחות, כמו פילאטיס, יוגה או מסאז' יכולים לעזור לכאבים? גם לא. בגלל שלגוף יותר קל למתוח את השריר שגם ככה יותר מתוח ומורח, אז אימון מתיחות יתמקד בו בין אם נרצה ובין אם לא, וכבר הבנו שהגוף מפצה על מתיחה של שריר אחד בכיוון השריר הנגדי לו, אז האימון רק ירחיק את הגוף מהאיזון ויחמיר את הכאב לאורך זמן. וזו הסיבה שמתיחות עוזרות לפעמים, אבל רק לתקופה קצרה, ולאחר מכן ההשפעה מפסיקה ולפעמים אפילו מגבירה את הכאב. ובמשפט אחד, אתן חושבות שהבעיה היא שהגוף שלכן חלש מדי או לא גמיש מספיק, ובגלל זה אתן עושות פילאטיס, יוגה, שחייה, אימוני כושר ועוד, אבל הבעיה האמיתית היא שהשרירים בגוף פשוט לא מאוזנים, ולנסות לחזק או למתוח את השרירים רק הופך את המצב ליותר גרוע. עכשיו את מבינה למה כל מה שניסית עד היום לא באמת עבד? לא היה להם שום סיכוי כבר מההתחלה. אז מה הדרך לנצח את הכאב אחד ולתמיד? לא לעשות אימוני כוח, לא לעשות אימוני מתיחות, לא לעשות ניתוחים מסובכים ומיותרים, ובטח שלא לקחת משככי כאבים ותרופות. הפתרון האמיתי היחיד הוא להחזיר את השרירים בגוף לאיזון. אנחנו בעצם צריכות למתוח את השרירים המכווצים, ככה שיהיו באיזון עם השרירים המוארכים, כדי להגיע לאיזון מושלם. ואת זה עושים בשלושה שלבים פשוטים, אבל הם מדויקים. שלב ראשון, להבחן את הגוף, למצוא איזה שרירים מאורחים, איזה מכווצים, איזה מפרקים נפגעו ואיזה יוצרים את הבעיה.
שלב שני, להחזיר את הגוף לאיזון, לבנות תוכנית אימון מסודרת לאיזון ולשיקום הגוף, אימון אחד שכל מטרתו הוא להחזיר את הגוף לאיזון ולהיפטר מהכאבים אחת ולתמיד. שלב 3, לוודא שהשינוי יחזיק לאורך זמן. זוכרת שאמרתי שהכל מתחיל ממפרק עם הבעיה? שחוסר האיזון יכול להיות כתוצאה של נעה לא נוחה, ציפורן חודרנית, הליכה לא נכונה, או כל טעות אחרת, גם אם ממש קטנה, או מניתוח או נפילה. אז בשלב השלישי אנחנו נרצה למצוא את כל הטעויות האלה וללמד את הגוף להפסיק לעשות אותם. וככה אנחנו גם נשמור על שהמצב הזה לא יחזור וגם נשיג שיפור מהיר יותר. בעצם נשתמש באותו הכוח שגרם להפרת האיזון, הפעם למטרה של החזרת האיזון. ובעצם ניצור מצב שבכל פעולה יומיומית פשוטה, לשטוף כלים, לרדת במדרגות, לנקות את הבית, להרים את הילדים, את הנכדים, במקום להרחיק את הגוף מאיזון, אנחנו בעצם נקרב אותו לאיזון.